זוכר? סיימנו את 17? איך? התחלנו שמיע בדיבור, לא? מה? על חד פתח דיברנו? טוב, אז אני אחזור אולי, אני אחזור לעיקרון וניכנס לשמיעת האוזן ב-18 עמוד 144. אמרנו ככה, אמרנו שהדרך לבני התורה זה קודם כל החטיבה הראשונה, אני רק מסביר לעצמנו ובקצרה, החטיבה הראשונה לקנות תורה היא קודם כל לסלק מאיתנו את האמרצו. מה זאת אומרת לסלק מאיתנו את האמרצו? לסלק מאיתנו את המדרגה של הארץ, עם הארץ, עם הארץ. מה זה ארץ? ארץ זה הממדים הטבעיים שבאדם, שהם בעיקר מה שהרב קורא בכמה מקומות, הכוחות היחידים שבו, כלומר הגוף והנפש. כשאדם עולה למדרגת אדם, אני עוד לא מדבר על האדם הישראלי, כשאדם, גוי, עולה למדרגת אדם, אז הוא יוצר, אני אומר את זה בשפה של גוי, הוא יוצר ממדרגת גוף ונפש ועולה למדרגת השכל. הוא יוצר ממדרגת המערכת ועולה למדרגת האדם החושב, האדם המדבר, האדם השומע, תכף נראה. גם ישראל, השכל הוא לא רק שכל אנושי, אלא שכל אנושי, נקרא לו שכל עליון בלשון המערב, נקרא לו נשמה בלשון המכובדת. ולכן, בעצם היציאה מהמערב, היציאה ממדרגת המערב, זה השלטת הנשמה, השכל האלוהי נקרא תורה, על כוחות החיים החומריים והטבעיים שבאדם, שזה בא לידי ביטוי על ידי לימוד של השכל האלוהי ששייך לישראל. השכל האלוהי הזה ששייך לישראל נקרא תורה, ובפרט תורה במובן התלמודי של התורה. זאת אומרת, תלמוד זה בעצם סיכום של תורה שבכתב שהיא המקור, תורה שבעל פה שהיא ההמשכה של אותה תורה שבכתב, יש דברים יותר עמוקים מאשר בכתב, ואז בעצם קיבלנו את התלמוד כמו שדיברנו על זה, שזה הגוש ההיסטורי הרוחני שדרכו מופיעה תורה בעולם. ולכן, זה הדבר הראשון שהתורה נקראת על ידו, תלמוד. תלמוד במובן של שכל, שכל אלוהי, שכל אלוהי של פרטים מפוגשים, שהם באים לידי ביטוי בסיכום של התורה שנקראת תלמוד, מה שאנחנו קוראים בגמרא. אחר כך אמרנו שכדי לקנות תלמוד, כדי באמת להיות שייך לעולם של תלמוד במובן הזה, אז אנחנו נדרשים לשנת. אנחנו נדרשים לעריכת שפתיים ולשמיעת האוזן. במשנה, שמיעת האוזן קודמת לעריכת שפתיים. אבל הרב צבי יהודה סידר קודם כל עריכת שפתיים, ואחר כך שמיעת האוזן. אם כן, דיבור ושמיעה. אז אמרנו, לא זאת אומרת, עד לאן הגענו, אבל אני מסתכל לעצמי, הגענו להבנה שיש הבדל בין דיבור לשמיעה. הדיבור הוא יותר מצד הנותן, אני אגיד לזה בשפה אחרת. הדיבור של התורה, התורה נקראת דבר תורה, ודיברת בה, לדבר את התורה, הדיבור של התורה זה בעצם לומר את האמת בעולם. האם האמת הזאת מתקבלת בעולם? זאת שאלה משנית. קודם כל האמת צריכה להיאמר. אדם צריך להיות שייך למציאות שהוא מדבר את התורה. מדבר את התורה, זה אומר, רגע, אחרי עוד טיפה אחורה, זה אומר שאת העולם הפנימי, את עולם התלמוד, את עולם המחשבות, את העולם הנשמתי, הרוחני, הפנימי הזה, הוא מתחיל להגשים, הוא מתחיל להוציא אותו בדיבור. הדיבור הוא בעצם תולדה של העולם הפנימי של האדם. והוא בעצם, הייתי אומר, הממצע, המחבר בין העולם הפנימי של האדם, נשמה, מחשבה, רצון, וכו', לבין המעשה, לבין ההקשרה ופועל. הדיבור הוא התחלת היחס שבין העולם הפנימי לעולם החיצוני. בכל אופן, הנקודה המרכזית של הדיבור זה לא אם המקבל מקבל, זה לא אם השומע שומע. יכול להיות שהמדבר דיבר והשומע לא שומע. השומע הוא לא הקשיב, הוא לא הפנים, הוא לא קיבל, הוא לא חייב. אבל יש חשיבות לעצם הדיבור. לא יודע, אני אגיד לך בשפה של ישיבה שתקראו לי יותר צעירים. יש חשיבות לזה שאנחנו מדברים תורה, חושבים תורה, חולמים תורה, רוצים תורה, גם אם כרגע בפועל חלק מהחלומות והרצונות והמחשבות והדיבורים, אני לא מממש אותם. יכול להיות. והפער הזה מתסכל מאוד בין השייכות
רעיון והדיבור לבין אי המימוש במציאות. זה מתסכל מאוד, נכון? אבל יש ערך לעצם ההופעה של התוכן הרוחני הזה בעולם, גם אם הוא כרגע לא מתומך בפועל במציאות. זה הצד של הדיבור. זה הצד של עריכת שפתיים. מצד שני ברור שאדם נורמלי זה אדם שלא רק מדבר, זה אדם שהוא מדבר ושומע. כלומר, זה אדם שהוא, לערכים האלה, לתכנים האלה, לאידיאלים האלה, יש בכיוון במציאות. זה חל במציאות, זה מחולל את המציאות. זה בונה מציאות, זה בונה את העולם, זה משנה את העולם. אז זה מה שדיברנו על היחס שבין דיבור לשנייה, נתחיל אולי ב-18, רק שנראה את זה אולי שוב. הדיבור מקושר עם השמיעה. שניהם שייכים לשלמות הנורמלית של האדם. האדם שאינו יכול לדבר, אינו לקוי. מי שם פה לאדם? לא פחות מזה, אדם נורמלי הוא אדם ששומע. הדיבור זה יותר, הייתי אומר, ההוצאה של העולם הפנימי, החוצה, גם אם עדיין לא מתמשת בכל המציאות כולנו. והשמיעה זה המימוש שלה בפועל במציאות. לכן לא פחות מזה, אדם נורמלי הוא אדם ששומע. החירש שאינו שומע ולא מדבר, בידי אחד החז"ל, נחשב בעל מום. חז"ל מונים יחד חירש שוטה וקטן. בדיני נזיקין נפסק שאם חירשו נותן לו דמי כולו, מפני שהוא נזיק נזק מוחלט. לעומת זאת, אני רוצה רגע לחזור לעיקרון, המצב הנורמלי של גבורת התורה הוא לשמוע את שאנו מדברים. אשמע לאוזניך מה שאתה מוציא מפיך. בקריאת שמע, בתפילה ובכל דבר שבקריאה. וכן, אז המצב הנורמלי הוא שאותו תוכן רוחני פנימי שנקרא תלמוד, הוא יוצא אל הפועל באמירה, אחת שפתיים, והוא מתקבל אצל השומע, שמיעת האוזן. זה המצב הנורמלי. יש מצבים שהאוזן שומע, אבל אין דיבור. אתה קצת להסביר לזה, כן. יש מצבים יותר מצויים שהמדבר מדבר, הפה מדבר, נכון, אבל האוזן לא שומע. יש מצבים כאלה, כן. יש פה במקרה עולת ראייה, א', אני רוצה לחדד את סוגיית הדיבור לפני שנכנסים לשמיעת האוזן, כדי להבין אחר כך למצוא אותו בשמיעת האוזן. אם הייתי שואל אתכם עכשיו, מה ההגדרה של דיבור של קודש ומה ההגדרה של דיבור של חול? ודיברת בה, דיבור קודש, עריכת שפתיים, מכוח תלמוד. אז עכשיו אני שואל אתכם, מה זה דיבור של קודש? נו, הגדרה. מה אתם אומרים? מה נקרא דיבור קודש, מה נקרא דיבור חול? אתה לא יודע, פשוט לא מתוך כמו זה. דיבור קודש שווה. פועל אידיאלי. מה? אידיאלי. דיבור של אידיאלי. כמו מה? דברים שמהם אני משפר אותי, זאת אומרת, אין כללים שמהם אני... כל דבר שקשור לריבונו של עולם, בדיבור של חול. קלות ראש. קלות ראש. טוב, בואו נעשה לטבלה, אני מקווה שאתם מכירים מה שנעשה עוד להם. הרמב״ם, על המשנה, לא מצאתי לבוא אותו משתיקה, מביא את דברי הרמב״ם, שאומר שיש חמישה חלקי הדיבור, אתם מכירים אליהם כבר. הדיבור המצוותי, הדיבור האהוב, הדיבור המותר, הדיבור המאוס והדיבור האסור. מכירים את השם שאני אומר? בסדר? בסדר? כן, אני מסביר. אומר אריסטו, אומר הרמב״ם, יש חמישה סוגי דיבור. הדיבור הראשון, הדיבור המצווה. מה זה הדיבור המצווה? הדיבור שהתורה ציפתה לדבר אותו. איזה דיבור זה? דברי תורה. ודיברת בה. תורה אמרה, ודיברת בה. תדבר בה, בדברי תורה. דבר תורה. דיבור של תורה. בסדר? זה הקצה האחד הברור. דיבור שהתורה אמרה, תדבר כל הזמן כמה שיותר. אז הדיבור השני בקצה השני, הדיבור השלילי, דיבור אסור. מה זה דיבור אסור? זה דיבור שהתורה אמרה, שאסור לדבר אותו. דוגמאות, לשון הרע, רכילות, קללה, עדות שקר, נבלות הפה, וכו'. בסדר? מהדיבור הזה צריך לשתוק. אז יש דיבור מצוותי, דבר כמה שאתה יכול, דיבור אסור, שתוק לגמרי. הלאה, עכשיו נכנסים קצת לשטחים אחרונים. הדיבור הקרוב אל הדיבור הנוצרתי, קורא לו הרמב״ם דיבור אהוב. מה זה דיבור אהוב? אומר הרמב״ם, דיבור שהוא בשבח המעלות השכליות או המידותיות. כלומר, כשאני משבח
מידה טובה. למשל, כשאני אומר משפט כמו, מידת הענווה היא מידה טובה. זה לא דבר תורה, אני לא יכול להגיד שזה דיבור מצווה. זה דיבור אהוב, נכון? אתה לא אוהב דיבור כזה. כי אני משבח מידה טובה. כשאני אומר מידת הגאווה היא מידה רעה, או, מגנה מידה פחותה. מה? חזק, עם כל מידה חזק, מגנה מידה רעה? לא, אתה עכשיו שואל שאלה אחרת, אתה אומר, היית צריך להגיד את הצד אחר. האם כל מה שקוראים היום ספרי מוסר, אני מקטין את השאלה לך, האם כל מה שקוראים היום ספרי מוסר זה לימוד תורה או לא? זה דיבור מצווה או דיבור אהוב? זאת השאלה. שלם, לא פותק. זאת שאלה, אני לא יודע לזה בשאלה. בגדול זה דברי תורה, אבל צריך לשים פה את הקו. אז אם כן, דיבור אהוב זה דיבור שאני משבח מעלה שכלית או מעלה מוסרית, או מגנה פחיתות שכלית או פחיתות מוסרית. זה לשון הרמב"ם. יופי, אז הדיבור האהוב הוא דיבור שקרוב לדיבור המצווה, אומר הרמב"ם מדבר אותו. לא כמו דברי תורה, מדבר אותו. בסדר. הלאה, הדיבור הקרוב לדיבור האסור, הדיבור הרביעי, הדבר השני, דיבור מאוס. מה זה דיבור מאוס? אומר הרמב"ם, דיבור מיותר. דיבור שאין בו תועלת ואין בו מר מזה לשון. מה? למה? סליחה? לא מזיק, לא מועיל. כן, דיבור מיותר זה רוב הדיבורים של בני אדם. מה נשמע? מה שלומך? איך היה? מה אתה אומר? מה עם החרמה? מה זה? יש שאלה? לא שאלה. קרח, מרד. עוד פעם, שאלה, מרד, קרח. בסדר, זה... רוב התקשורת התקועה באלטרונית, עושה את זה בדיבורים האלה. זה דיבור מהות. בסדר, זה דיבור ללא תועלת. גם אומר הרמב"ם, גם מהדיבור הזה, צריך לשתוק. דיבור אסור ומהות שתיקה, דיבור מצווה ואור. באמצע, בין המצווה והאור לעשות המהות, יש דיבור שאומר כל דיבור מותר. מה זה דיבור מותר? דיבור מותר הרי הוא אומר הרמב"ם, מצורכי האדם ופרנסתו. למשל, אני אומר משפט כמו, אני הולך למכולת לקנות חלב. בסדר, אז אותו אדם שהלך ברחוב ופגש את האישה, ואל תרבה שיחה עם האישה, אמר לה יותר מדי מילים, איך מגיעים ללא? אמרת הגמרא, צריך להגיד לה, לא עוד, סימן שאלה. אתה לא צריך להגיד, אני הולך עוד שלוש דקות, לפי על פי שנייה, לקנות חלב שתנו, לא צריך. מכולת חלב. רוצים להתרגל ככה, אמרו לקוצרים אשר עמכם לא להתמחבק. אז הדיבור המותר אומר הרמב"ם, דבר, זה דיבור שיכול לדבר אותו, זה ביחס לצרכים של האדם, אבל דבר אותו קצר. אם כן, דיבור מצווה אהוב, דבר הרבה. דיבור אסור מהו סטוק, דיבור מותר, קצר. בסדר? אז הייתי רוצה להגיד, לפי השאלה הקודמת, שמה ההגדרה של דיבור קודש? דיבור תורה. אולי גם מהו. טוב, מה ההגדרה של דיבור חול? אסור, מהו, מותר. הייתי רוצה לקחת את הטבלה של הרמב"ם, ולהגיד, הנה פה נמצאת, פה הפתרון הזה. אבל הרב כותב בעולת ראייה, אני מקווה שאתם מכירים את זה. כל זה מופיע ברמב"ם על פירוש המשנה באבות, לא מצאתי לבוש טוב משתיקה. אבל בסידור עולת ראייה, אחינו אשכנזים נוהגים לומר לפני ברוך שאמר, במשפט הבא, ובהוצאה החדשה היפה זה בעמוד קופצה דיבה, בהוצאה הישנה זה עמוד קופצה דיבה. אז נוהגים לומר ככה, הרני מזמן את פי, כל זה רוצה רק להפיר, מה זה, עד לאן מגיע ערכת שפתיים? מה זה ערכת שפתיים? למה ערכת שפתיים מאחרי תלמוד וממילא מה עושה צריכה לשמוע? הרי אני מזמן את פי להודות ולהלל ולשבח את בורי לשם יחוד קודשו, לשם יחוד קודשו לחוד שונתן על ידי אהוד תמיר בן אלה בשם כל ישראל ברוך שאמר והיה עולם, רק נגיד אולי על משפט אחד הרי אני מזמן את פי, אני צריך להזמין את הפה, את הדיבור שלי שהוא יהיה המשך הדיבור האלוהי ברוך שאמר והיה עולם. מה זה אומר המשפט שאמר? אומר הרב, תראו איזה הגדרה, זה יסודי מאוד. מה הגדרה של דיבור של קודש? מה הגדרה של דיבור של חול? זה לא כל כך פשטני כמו שהצגתי את הטבלה מקודם. זה חמש את סוגי הדיבור, זה לא כל כך פשטני. אומר הרב ככה, הדיבור בכללו, אני קורא קצת אחרי ההתחלה, הדיבור בכללו, יש לו כוח כפול. דיבור קודש ודיבור חול. מה הגדרה של דיבור קודש? מה הגדרה של דיבור חול? תראו מה כתוב. דיבור הקודש מוצאו, זה קשור קצת למה שהיא תמר אמרת קודם, אני לא יודע אם אני מתכוון לדעת את זה, אתה התכוונת לפה? לא, זה אוקיי, אני שמעתי שזה לא מגיע כזאת. דיבור הקודש מוצאו וממקור הדעה העליונה
יוצר את כל היצורים בדעתו תאומות נפקעו. אני רוצה לקרוא טיפה. מה שאין כן בדיבור של חול, מקורו הוא למטה, מהציורים הבאים ומתרשמים בנפשו של אדם מכל מה שיש ביצירה. אני רוצה רגע לקחת את זה יותר עמוד. הפסקה הראשונה באורות הקודש, וזה פתח הרב את אורות הקודש. ושהרב אומר שיש שני סוגי חוכמה בעולם. יש חוכמה שהיא חוכמת התורה, ויש חוכמה שהיא חוכמות החול. מה ההבדל בין חוכמת התורה לחוכמות החול? עכשיו הגדרות. חוכמת התורה היא חוכמה מייצרת. חוכמות החול היא חוכמה מציירת. הסבר, אני מתחיל מהסוף. בסדר? האם לפני שנכתבו ספרי הפיזיקה וגילו לנו איך לתרגם את החוקים הפיזיקליים בנוסחאות מתמטיות, האם לפני שכל זה קרה, היו חוקים פיזיקליים שפעלו בעולם? כן. חוק הגרביטציה פעל בעולם. הכוח הצנטריפוגלי פעל בעולם. בסדר? יופי. אלא מה? בני אדם לא ידעו להגדיר את זה בנוסחה מתמטית. יפה. באו אנשי מדע, נגיד פיזיקאים, והגדירו תופעת טבע במילים מתמטיות של נוסחה. מה הם בעצם עשו? הם ציירו בחוכמה את מה שקיים במציאות. ניקח דוגמה מטופשת, בסדר? אני יושב על המרינה באשקלון, בסדר? לא, רואה באופק אונייה, לוקח בד ומקרון, מתחיל לצייר. יופי, האם האונייה הייתה בים לפני שציירה? כן, האם זה נפקא מינה אם אני מצייר אותה או לא? לא, יש ים ויש אונייה והיא בים, זהו. מה אני צריך לכל עשיתי? העתקתי את המציאות של אונייה בים, העתקתי אותה אל הבת שלי, על ידי המקרון. סך הכל ציירתי את היש, עכשיו הגדרה. חוכמות חול מציירות את היש. הן לא יוצרות את היש, הן מציירות את היש. הרב קורא לזה חוכמות מציירות. ולכן, באופי, בתכונה של חוכמות החול, הם מאוד סוגים אותו. באופי של תכונות החול, של חוכמות החול, אין יכולת לייצר יש מאין. אני אגיד בשפה יותר פשוטה. חוכמות חול לא מהפכות בני אדם. למדתי מתמטיקה, זה לא יפך אותי. אז יש לי, וזה טעם במוח, אינפורמציה של מתמטיקה. ואני יודע גם לעבוד בזה, ולהתפרנס בזה, חדק ובאום, בסדר. אבל האם זה היפך לי את האישיות, היפך לי את החיים, שם אותי על ציר אחר בחיים? לא. לעומת חוכמת התורה, היא חוכמה מייצרת. תסתכל באורייתא, ברא לי. תסתכל בתורה, ברא את כוח הכבידה. תסתכל באורייתא, ברא את כוח הכבידה, שאחר כך גם תיכתב על הנוסחה. כלומר, חוכמת הקודש היא היצרנית, היא יצרה. גם את חוכמות החול עצמן, לא רק תופעות הטבע שאחר כך תורגמו למועד חוכמות החול. אם זה ככה, אז חוכמת התורה, באופי שלה, בתכונה שלה, בשונה מחוכמות החול, יש יכולת לייצר מציאות יש מאין, אז כשאני לומד את חוכמת התורה, יש באופי של התורה, בתכונה של החוכמה הזאת, יש יכולת לייצר אותי יש מאין. כשאדם לומד תורה, התורה מהפכת אותו. הייתי לא מהפך לזה, יש, כן, אבל היא עושה אותו אדם חדש, אדם אחר. לא יודעת, פותים את זה, זה חשוב מאוד. אז חוכמת התורה היא חוכמה מייצרת. חוכמות החול הן חוכמות מציירות. ככה מגדיר פסקה ראשונה אורות הקודש. כך הנזיר קרא לפסקה חוכמת הקודש. עכשיו נגיע לדיבור, חג שנייה. אז מה זה דיבור של קודש? דיבור של קודש זה דיבור שהוא דיבור של תורה. כלומר, זה דיבור שהוא שייך לחוכמת התורה. כלומר, זה דיבור שהוא מייצר מציאות, אמר איתמר מקודם. זה דיבור שהוא פועל על המציאות. הוא בונה מציאות. הוא עושה את המציאות. דיבור של חול זה לא דיבור. זה בא מחוכמות החול. אז זה לא יוצר מציאות. דיבור של חול הוא נפעל על ידי המציאות. כלומר, בשונה מדיבור של תורה שהוא פועל אקטיבי, דיבור של חול הוא נפעל פסיבי. חבר'ה, זה הגדרה אחרת לגמרי. זה לא שדיבור של קודש זה הדיבור המצווה, או אולי גם האור. זה דיבור של חול, זה האסור, המהות והמותר. זה טבלה טכנית מדי. דיבור של קודש זה דיבור מייצר מציאות.
כמו הדיבור של הקדוש ברוך הוא, ברוך שאמר, זה היה העולם. אז הוא אמר, דיבר, זה היה העולם. דיבור שיצר, יש מאין. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדיבורו, שהכל נהיה בדברו. מכוח הדיבור נהיה יש, נהיה מציאות. זה דיבור של קודם. דיבור של קודם. הוא לא יוצא שום מציאות, הוא רק מתאר את המציאות. הוא נפעל על ידי המציאות. המציאות פועלת עליו. זה הבדלה עקרונית מאוד. ההבחנה הזאת היא הבחנה מאוד מאוד עקרונית. אז מה זה הרני מזמן? הרני מזמן את פי לחבר את הפה שלי, את הדיבור שלי, שהוא מכוון לדיבור של קודם, לא רק במובן הטכני, חבר'ה, זה יסודי. לא רק במובן הטכני שאני אדבר כל היום דברי תורה ולא אדבר דברים אחרים. אלא שהדיבור שלי יהיה דיבור שיפעל מציאות, שייצר מציאות, ולא דיבור שהוא תולדה ונפעלות על ידי המציאות. אני קורא גם את שון אמר. הדיבור בכללו יש לו כוח כפול, דיבור קודש ודיבור חול. מה ההבחנה? דיבור הקודש מוצאו הוא ממקור הדעה העליונה. דיבור של קודש הוא דברי תורה, זה הדיבור המצווה. מה זה אומר? מה נמצא מתחת למילים הדיבור המצווה? זה דיבור שהוא בונה את המציאות, הוא מייצר את המציאות. מוצאו ממקור הדעה העליונה, יוצר את כל היצורים וכו'. ודיבור של חול, מקורו הוא למטה, מה זה למטה? בעולם שלנו, בעולם הזה. מהציורים הבאים ומתרשמים בנפשו של אדם, מכל מה שיש ביצירה. חבר'ה, אני לא יודע אם אתם מתעוררים לסוף העניין פה, אבל בעצם זאת המחלוקת התרבותית שיש בדור שלנו. האם אנחנו פועלים על המציאות, או אנחנו נפעלים על ידי המציאות? האם אנחנו באים ממקור הדעה העליונה, ממקור הקודש, שהוא אמר ויהי, כמו שאמר ויהי העולם, או שאנחנו באים מהעולם? זה שני סוגי תפיסות חיים שונות לחלוטין. איך אני מתייחס אל המציאות? האם אני מתייחס אל המציאות כפי שהמציאות היא המציאות? ואז מילא אני סגור בתוך גבולות הגדולות של המציאות בזמן במקום הסיטואציה. או לא. או אני חופשי, אני חירותי לגמרי, ואני שייך לעולם עליון מאוד. ועולם העליון הזה הוא פועל את המציאות. הוא מחולל את המציאות, הוא משנה את המציאות. זה אחר לגמרי. נגיד אולי בשפה של בחור ישיבת חיים. האם כשאני מגיע לישיבה, הדיבור של התורה מדבר אליי מלמעלה למטה, והוא מחולל אותי? או שכשאני בא לישיבה, אני נפגש עם התורה לפי הכלים שלי והמוגבלות שלי והחשק שלי, והיא החשק שלי. ואז מילא, מה שאני יכול לקבל, אני צריך לקבל במקרה הטוב, לפי איזה גבול גזרה של המוגבל שלי כרגע. ואני רוצה להגיד שאפשר לדבר את דברי תורה, שהם דיבור של חול. אני לא רוצה להתפק על זה. אבל אפשר לדבר את דברי תורה שהם דיבור של חול. אפשר. כי בעצם הקטנתי את התורה לקוטן שלי. ולא הבדלתי את עצמי לגודל של התורה. אני רק רואה את הסוף לשולחן. צריך האדם בהיותו ניגש לאחל דיבורו בקודש בתפילה לאל חי, לפני ברוך שאמר והעולם, להזמין את פיו, הזמנה הראויה לקדושה, הרי מזמן את פיו, כדי ששאיפת הדיבור תבוא מהיסוד המקודש, ממקור הדעה העליונה, עכשיו המשפט, שכוחה הוא לפעול על כל הארץ. באשר היצירה כולה באה מתוך הופעתה. הרי היא מזמנת. אני אגיד את זה אולי יותר חד, אתם עושים את זה אחד? כן או לא? אין לכם ברירה, צריך. יש אחד יושב בישיבה. לא מבין למה הוא לא משתנה. לא קורא לו כמעט כלום, למה? למה הוא לא משתנה? לא אומר. הוא לומד תורה, אולי הוא גם אני, יש לו סדר יום. אפילו הוא שמח, לא לימון, החבר'ה בסדר, לא בסדר, מה הבעיה? אני אומר, יש לך הרבה תשובות לשאלה, אבל אחת התשובות, זה התשובה הזאת. הוא לא נותן לתורה לחול עליו. הוא ניגש אל התורה מהמקום של עצמו. במקום שהתורה
תצייר את הפלסטלינה שלו, הוא, כביכול, מצייר את הפלסטלינה כנגד מכה. במקום שהתורה תפסל אותו, לא פלסטלינה, הוא מפסל את התורה. זה שימוש לא מור. אתם יודעים מה שאני אומר או לא? איך זה קורה? להוריד כוחות, אני אגיד את זה. זה קורה שאדם חושב שהתורה עובדת אצלו ולא הוא עובד אצל התורה. הוא בא לבית המדרש והוא מרגיש שהוא עושה טובה, שאין ברירה, ואז הוא בא לפי הכלים שלו, הוא לא נפתח אל התורה. הוא לא משה קיבל תורה. אין לו כלי קיבל. אבל אמרתי לגמרי של תרבות. ברור שזה גם נעשה טוב. אנחנו חיים בדור שאנחנו לא מוכנים להיפתח למה שאנחנו עושים מעלינו. כל הזמן מביאים את עצמנו לידי ביטוי. היום זה ההילולה של הרב אלישע, נכון? זאת הרב אלישע לימד אותנו הרבה מאוד דברים. בעצם החיים שלו. אחד הדברים שהוא לימד אותנו זה מצד אחד, לא לוותר על האמת האלוהית הגדולה ולהיות נאמן לה וכנוע לה וכלי להופעתה דרכנו. מצד שני, כמובן, כל אחד נמצא במקום שלו ולפי הנפש שלו, אז זה כמובן להתאים לנפש, אבל זה שאני בא מהמקום שלי, זה לא אומר שאני מקטין את התורה לקוטן שלי. אלא אני באמת נעשה כלי להופעת התורה עליי. כל השאלה זה מאיפה הקשר בתורה מתחיל. איפה היה? האם היחס מתחיל מזה שהתורה חלה עליי מלמעלה למטה? או שאני מוכן או לא מוכן ברמה כזאת או אחרת, להיפתח על התורה מלמטה למטה. זאת אחרת. ואם הכל מתחיל מן האדם, אז הפכנו את התורה על הקטנות של האדם. אבל אם הכל מתחיל מהבורת, אז הכל עולה לגודש של הבורת. הרב אלישע היה מאוד מדגיש, בטח שמעתם את החלק מהאנשים פה. ידוע מה שהגמרא בסנהדרין אומרת, שהיה הבדל בין מידת משה למידת אהרון. מידת משה, ייקוב הדין את האחרון, הוא שייך לדין, הוא שייך לאמת, התורה שבאה מלמעלה למטה, הנושא השם אלוהיך, שהופכת לנו את מצרים. זה משה, משה קיבל תורה מסיני, כלי קיבול להופעת התורה מלמעלה. זה משה, ייקוב הדין את האחרון, שייך לדין, לאמת, משה אמת, תורת האמת. משה שייך, הייתי אומר, לאידיאל הצרוף. אהרון הכהן, הוא לא שייך לאידיאל הצרוף לכאורה כזה שלו. אלא הוא, כמו שרב כותב בין היעל, על הלב לשמיים, הוא יודע איך לגלות את האידיאל בתוך המציאות המסוימת. הקפדנות של שמיים, של המשך של משה, בעצם צריכה את ההשלמה של הנבטנות של הלל, שבעצם המשך הנבטנות של העם. והרב נשאר את זועק על זה. היה אומר, רגע, הפסוק שהגמרא מביאה בסנהדרין, דבר, שאהרון היה אוהב שלום ורודף שלום, בשונה ממשה של יעקב הדין את העם, הרשע שם של הגמרא, הפסוק שמביאה, תורת אמת הייתה בפיו. זה שאהרון הוא יודע ללכת במסלולים מסובכים ולהרים את כל המציאות מתוך חילוקים. זה לא אומר שהוא ויתר על האמת. משה אמת ותורתו אמת, גם אהרון תורת אמת הייתה בפיו. תורת אמת הייתה בגלל זה. אלא מה? תורת האמת הזו יודעת שהדרך להופיע אותה במציאות היא מורכבת ומסובכת. בסדר. אז משה יותר סימן את מרכז הכובד של האמת, ואהרון סימן את דרך ההופעה של האמת והמציאות. אבל זה לא שאהרון ויתר על האמת בשום פעמים אופן לא. הנקודה הזאת היא נקודה קריטית. שהכל מתחיל בעצם, דרך אגב, אנחנו מתחילים להבין מדוע שמיעת האוזן, לפי המשנה, היא קודמת לעריכת השפתיים. עכשיו אולי כל הסימון. מדוע שמיעת האוזן, אבל כאן בשמיעת האוזן 18 כתוב בית שמיעת האוזן, נכון. אבל הרצה להתחיל בג' ועריכת שפתיים. אז המשנה מתחילה בשמיעת האוזן ועוברת לעריכת שפתיים, הרצה להתחיל בעריכת שפתיים ועבר לשמיעת האוזן. אנחנו כבני אדם בכל קודם כל לציבור, אחרי זה יש שמיעה. קודם כל אנחנו אומרים את האמת בחלל האוויר, אחרי זה יש מי שמקבל. אבל המשנה מדייקת מאוד. המשנה אומרת, לא, אתה רוצה להיות שייך לעולם של תלמוד, אתה צריך להיות אדם שומע. אתה צריך להיפתח אל מה שמעליך. דרך אגב, אולי לא שמו לב לזה אף פעם. מה המצווה הראשונה שאדם שנכנס לו למצוות מקיים? ילד בגישות עצמם, מה המצווה הראשונה? קריאת שמע של הרבי, נכון? מה המילה הראשונה של קריאת שמע של הרבי?
מה? מה אומרים לו בעצם לידי זה שהוא משמע? המילה הראשונה שהוא אומר, כמצווה ועושה, זה שמע. כלומר, אני נכנסתי עכשיו לנבחרת האנושית, לנבחרת ישראל, שיודעת לשמוע, שמוכנה לשמוע, שמוכנה להיות כלי ציבורי, שמוכנה להיות כנועה לחוכמה המייצרת. זה בעצם מה שאתם אומרים. זה מה שאנחנו אומרים. מה? זה לא טוב. זה לא טוב. כן, לשמיעה גם יש צד אחר, שהשמיעה היא יותר הקבלה של האדם. השמיעה יותר מבטאת את הצד של האדם, זה השכל. אני מדבר יותר עכשיו על הצד של השמיעה, שהאדם מוכן להיות כלי כיבוד. כן, כלי בטוח. בזוהר כתוב שארץ ישראל נקראת ארץ כנען. תשימו לב, זה באמת מוזר ביותר. שמה לארץ כנען נקראת באתר ארץ כנען, כי הכנענים היו פה לפנינו. הוא אומר זה גם, כשאברהם הגיע לארץ כנען, הוא אומר לו, התורה היא מתארת, ויבוא אברהם ארץ כנען, והכנעני עד בארץ וכו'. בסדר, אבל אחרי שכבר אנחנו, כבר הארץ הזאת של אברהם, התורה עדיין ממשיכה לקרוא לארץ כנען. איך זה יכול להיות? אני כבר עושה כנען, כנען ארור כנען, עבד עבד ימיניך, זה הבן שלך. זה האישיות הכי שפלה של בן נוח. איך זה יכול להיות? אז הזוהר אומר שהמילה כנען זה מלשון כניעה. ארץ כנען נקראת ארץ כנען כי רק אנשים כנועים, ענבים משוערת, רק אנשים הניתנים, רק אנשים כנועים, יכולים להיות שאתם מארגים. רק אנשים ששייכים לחלות האלוהית מימה לגמת, לכיוון, מבחינת שמיעת האוזן, הם יכולים להיות. אז מה רציתי רק להגיד את זה פה, בכל הסיפור? דיבור של קודש זה דיבור שהוא נובע מהמקור האלוהי. ממילא דיבור שנובע מהמקור האלוהי, הוא יכול להתקבל כשיש שמיעה. עריכת שפתיים ושמיעת האוזן זה בעצם אותו דבר מזווית אחרת, זה בעצם להיות אדם שהוא קשוב אל הדיבור האלוהי שבא מלמעלה. הוא פתוח, הוא שומע את מה שבא מלמעלה. ולכן לפי המשנה שמיעת האוזן קודמת לך שפתיים. באמת זה מדויק. למרות שבעולם שלנו אנחנו קודם כל מדברים, אחרי זה שומעים. אמרתי לרובן איזה מילה, אז הרובן של שמעון, אמרתי לרובן איזה מילה, הרובן של רובן שמעון. ואני אתן באמת הפנימית, השמיעה היא קודמת לדיבור. אלא שנחזור רק אצל האדם הנורמלי, הדיבור והשמיעה טובה. עכשיו אנחנו עוברים פה בנקודה מאוד יסודית. יש הרבה מה לדבר עליו, מאוד מאוד יסודית. שנקודת המוצא, נקודת הפתיחה, נקודת היחס הראשוני, היסודי, השורשי, לקשר בתורה, זה להיות מוכן להיות שומע. הרב אלישע היה מקשיב. נכון, הרב כותב לראות הקודש, שתכונת ההקשבה היא לא רק כשאדם מקשיב לאחרים, כשהוא מקשיב לעצמו. זאת אומרת, הקרימה כותב שיסוד ההקשבה לעצמך זה להקשבה של האלוהי שלך. אז אתה שומע את האלוהי שלך, אתה מקשיב? זה עצמו. כמו שאמרתי קודם, אנחנו חיים בעולם תרבותי הפוך לגמרי. אנחנו רוצים לדבר, אנחנו רוצים לפרוט, אנחנו רוצים את שלנו. אני אתן לו דוגמה קצת מפחיתה, אבל דוגמה נכונה. במכון מאיר הייתי ממש רואה את זה במשך השנים, ממש בצורה מאוד בולטת ובורטת. אחד הגיע, אני יודע מה אתה אומר, אחד הגיע מאיזה טיול, למה שנה, איזה חוץ לארץ, אחרי צבא על הגיע. שתגיע, שתולד, בסדר. אחרי שהוא מגיע עכשיו ללמוד תורה, איך שהוא נכנס לשיעור, לא משנה מה נושא השיעור, לדידי אבוי, לא משנה מה נושא השיעור, הוא משפריץ את כל מה שיש לו עכשיו עלינו. אז כתב שמה ישראל, אז אתה יודע כתב, מה אתה משפריץ לך? שבי שקט, יד לי כיבוד, תקשיב, תשמע, תיפתח אל האלוהי, תיפתח למה שלמעלה ממך. יש, אבל ממש ראינו לאורך השנים שככל שאדם מבין מה זה תשובה, מה זו תשובה ולאיזה עולם הוא נכנס ומה המשמעות צריך ללכת בו, הוא פתאום נהיה הרבה יותר קשור
והרבה יותר מקשיב, ואחר כך מקשיב. פעם הייתי לא במקום, הייתי במקום אחר. לימדתי הרבה שנים שאני אומר, באותו מקום, הייתי מתחיל שיעור, לא הייתי יכול לסיים דקה רצית. מיד מתנפלים עליו. ממש, לא עשו חדרה. ראיתי שזה לא עושה ככה. לא מתקדם לשום מקום. אמרתי, אני חבר'ה, מעכשיו אנחנו מתחילים את השיעור לשני חלק. שני שליש ראשון, אני מדבר, אתם טובים. שליש אחרון, תסתרו כל מה שאני אומר, אין בעיה. אבל שני שליש אתם טובים. בהתחלה היה מה זה קשה להם? לשתוק? חצי שעה, 40 דקות. זה קשה. ופתאום, אחרי, ממש אחרי חודש, חודשיים, שהם ראו שזה לא העניין של להקשיב כדי לדעת מה להקשות. זה עניין עקרוני מאוד. זה להיות אדם מקווה. זה להיות אדם שומע, זה להיות אדם שהחוכמה המייצרת, מייצרת אותו, אבל לא הוא מצייר את המציאות. ממש, אדם יכול לבחון את ההתפתחות הרוחנית שלו, כמה הוא מסוגל להיות כלי קיבול, ורק אחר כך להופיע את עצמו ממש אס ואחר כך קטן. אז קטן שמה יש לך. דרך אגב, מה קורה פה עכשיו להוכחה שאתם בציר. הנה, אתם אס. או שאתם עייפים מדי. זה גם אוקיי. ולא בואו נסיים לי. זה נקודה מאוד חשובה לגלל. מאוד יסודי. טוב, רצו פה להגיד כמה דברים, אני הפרעתי לך. הרב אמר שהחוכמת חול לא מהפכת בנפש. יש חוכמות חול שכן מהפכות, אם זה פסיכולוגיה ודברים כאלה שנוגעים בנפש. זה כאילו. המבחן התוצאה, גם אם מדברים על מהפך אמוני, מהפך עצמי, מהפך אלוהי, לא מהפך פסיכולוגיה. יש גם מהפכים פנימיים של חוכמות חול, לא? אפשר לקבל לראות את הכל בשביל איפה אתה? בואו נקרא את זה, אני רוצה לקרוא את זה, חשוב מאוד רע. וזה גם לא לחינם הפסקה הראשונה באורות הקודקס, זה ממוקם על המקום אנחנו קונים. אני קורא את המשפטים שקבלנו מקודם. הפסקה נקראת, הנזיר קרא לפסקה חוכמת הקודש הפועל. אני קורא. חוכמת הקודש היא נעלה מכל חוכמה. חוכמת התורה. במה? בזה שהיא מהפכת את הרצון והתכונה הנפשית של עומדיה לקרבם לאותה הרוממות שהיא בעצמה מתעצמת. אשרי האיש אשר יכול להקים בתורת השם כבדו ובתורתו. זה נהפך מתורת השם לתורתו. מה שאין כן כל החוכמות העולמיות, חוכמות החול, חוכמות העולם, אף על פי שהן מציירות עניינים נשגבים יפים ועתידיים, אין להם אותה התכונה המפעלית. החוכמות העולמיות, חוכמות החול, החוכמות המצוירות, אין להם את יכולת ההפעלה, את יכולת הפעולה, להמשיך את המהות העצמית של העוקר בהן אל ערכן, כמו שהפרגם הידוע, מתמטיקה לא צריכה משולן. ובאמת, אומר הרב, אין לה יחס לחוכמות המצוירות, אין לה יחס לחוכמה הזאת, כלל, אין לה יחס כלל ליתר הכוחות והעצמיות של אדם, חוץ מכוחו המדעי לבד. אדם לומד חוכמת חול, אז המדע, הצד השכלי שבו מתמלא בכמה אינפורמציות ביחד לעולם החוכמה, ובסדר, ובסדר, זה גם תפקד עולתי. בסדר. אומר הרב, מה הסיבה? מה הסיבה שחוכמת הקודש יש לה את התכונה הזאת להפך את הרצון, והיא מעלה את הלומד אותה למדרגת אבא? כלומר, תורת השם שהייתה בספרייה הופכת להיות תורתו של אדם עצמו, כלומר, הוא והתורה מתאחדים. מה שאין כן, כל החוכמות העולמיות, המהות של הלומדת אותה חוכמה לא משתנה לערך של אותה חוכמה. למה זה שונה? אומר הרב, וטעם הדבר הוא, יהיה ממש, ממש שווה למזמן את זה, וטעם הדבר הוא כי כל ענייני הקודש ממקור חיי החיים הם באים, מיסוד החיים המהווה את הכל. זה מתחיל מבורא שאמר ויהוה. זה מתחיל מלהסתכל בורא את הברא אני. אז זה מקור החיים. ויש בכוח התוכן המקודש להוות המון ברואים לנהל תכלית. רבותיי, כל מי שיושב בישיבה, בואו נגיד איזה הכניחה שאתה רגיל. כל מי שיושב בישיבה ולומד תורה, נקודת המוצא שלו ללימוד ולקשר עם הלימוד, צריכה להיות שהתורה היא פועלת עליו, היא יכולה להפך לו את החיים, וגם אם הוא הגיע לפה בשיעור א', אני לא יודע מעוניין לו עם כל מה שהוא הגיע, הוא צריך לצאת מפה אדם אחר לגמרי. זה צריך להיות ברור לנו עד הסוף, הדבר הזה. לגמרי אדם אחר.
אז עוד פעם, זה לא אדם אחר. זה הוא עצמו באמת, רק מה, הוא השתגע עד עכשיו. הוא לא היה עוד עכשיו. מי שלא ניגש לעולם של ישיבה, ממקום כזה, שהתורה מהפכת אותך, התורה עושה אותך תורה. זאת המטרה, זאת המגמה. יש בכוח התוכן המקודש, התורה, להוות, להוות, ליצור הוויה, להוות, יש מאין, להוות המון ברואים לאין תכלית. אני בקצת מדלג, להטביע צורה חדשה ומבולטת על הנפש ההוגה. צורה חדשה מעל העולם. מה שאין כן, בכל המדעים של חול, אין בהם זה הכל. כי הם אינם מחדשים ומחוללים חדשות מזה עצמם, זה לא תחות המציאות. אלה מצרים ומצילים, זה השקפה הסופית. את מה שנמצא במציאות, לכן אין להם את התכונה המפעלית, יש לנו את התכונה הציורית. ועל כן אינם יכולים גם לעשות את ההוגה בהם לבריאה חדשה. לעקור אותו מעצמיות תכונותיו הרעות ולהעמידו במצב של מציאות חדשה לזה. אין בחוכמות כל את האופי הזה, את התכונה הזו, לכן הם יכולים לעשות את זה. התורה מחוללת. אני מסכים שאולי יש שלבים בשלבי התפתחות בישיבה, בעיקר בהתחלה, שהמשפטים האלה מפחידים. כלומר, אני באתי רק ללמוד את התורה, ולדעת קצת יותר מצוות, ולקבל איזה יראת שמיים כללית, ולצאת לזה אדם יותר ערכי מהישיבה, ולא להיסחף אחרי התלמוד המערבי, ולהיות, אני יודע מה, אחד שרק אחרי התלמוד. מספיק לי, זהו. אל תעשה אותי עכשיו, ובתורתו יעיד. לא רוצה, מפחיד את התורתו. אני יכול להגיד מקור בשורה לפי זה. מאיים עליך. אני יכול את עצמי גם בשורה לפי זה, מאוד איים עליך, זה לא טוב. אבל מצד האמת, כשבחור עובר תהליך, הוא מתחיל להבין מה זה ישיבה, מה זה תורה, מה זה לימוד תורה. בוא נראה, התורה אמורה לחולל בי מהפכה. אני אמור לצאת מהישיבה אדם אחר לגמרי. ואם זה שואלים אותי, עד אז לא יוצא מהישיבה. עד שלא ישתנו במחאות סדרי בראשית, זה לא ישתנו, כי בעצם אני חושב את הטבע האלוהי שלי. זה לא איזה מהפכה שהיא משהו אחר. אלא גם כשאני אומר להפוך משהו, כשאני הופך משהו קיים, הבקבוק הזה עומד עכשיו ככה, בסדר. כשאני הופך אותו, אני בסך הכל הופך אותו, הוא ככה. בסדר, גם החלק העליון וגם החלק התחתון כבר היו פה, רק מה, עד עכשיו חשבתי שהוא ככה, פתאום התברר לי שהוא בעצם ככה. בסדר, זה לא שהמצאתי יש מעט, זה כבר קיים, אלא רק צריך לגלות את זה, לחשוף את זה, זה הכל. תורה אמורה לחולל מהפכה, וכל זה בתנאי, א', שאני אדם שומע, שאני אדם עובד, ב', שאני אשך לגידות שלי, שקודם תראו שהוא פועל על המציאות. לכן בהקשר הזה של הקצת שפתיים ושמיעת אוזן זה אותו דבר בזה. זה החלוט של העולם העליון בעולם התחתון. זה לא המפגש של העולם התחתון עם איזשהו עולם עליון לפי קנה המידה של העולם התחתון. לא. זה רפורמה. זה רפורמה. ויכול להיות שבשורה א' יש כמה רפורמים. מה, זה אחד מזה מה שאני אומר? מה? זאת האמת, זה לא נשמע. זאת האמת, מה נגיד? זאת האמת. אם דבר של חיים ולובי, אני מתאבד ברוך הביניהם. ועד שאדם לא מבין בדיוק מה שהוא אומר, אז אני מתאבד ברוך הביניהם. הכוונה היא שהרב אמר ששמיעה, אני קבלה מנהימה למטה, אבל אני לא רוצה... זה לא סופר את המעבר. אבק לא סופר המעבר. זה שאני לא מבין, אני לא דיברתי שאדם לא צריך להבין. אדם צריך, ואתה שואל אותי, בואו זה נצר צורה הכי אופטימלית, בסדר? אדם נכנס לישיבה, מאיזה נקודת מוצא הוא נכנס לעולם של ישיבה. הוא נכנס לנקודת מוצא, שהוא עכשיו כלי פתוח לקבל, כלי פתוח לקבל את הופעת השם אדם. עכשיו אתה שואל, הוא אומר בצדק. כדי שאני ככלי פתוח יקבל את מה שאתם מופיע לגבי, לא, לפני המתוכים, אני צריך להבין את זה, אני צריך להעמיד בזה, אני צריך להשתכנע בזה, אני צריך לבחל את זה בתוכים. נכון, אני לא אמרתי שאין תהליך שצריך להעבין, אבל לפחות אני יודע מה אני מחפש. זה כמו בצבא, היית בצבא?
זה כמו בצבא. קודם כל, אתה מגדיר את המשימה. אחרי שאתה מגדיר את המשימה, עכשיו, מהם הכלים שאתה צריך כדי לבצע את המשימה? אני עכשיו, המשימה, כניסה לשדה מוקשים וסילוק המוקשים. כלי עבודה, כל החליפה של גשש לסילוק מוקשים. לפחות אני יודע מה המשימה, אבל תדע, אני בוחר את הכלים המתאים למשימה. אבל לא יכול להיות שבחור מגיע לישיבה, והוא בכלל לא יודע מה המשימה שלו. מה המשימה שלך? ללמוד בבקר מסדר בוקר. אחד הקובר, יותר קובר, יותר קפיים. זה בכל המשימה שלך. דרך בבקמה, אתה תופיע את המשימה, אבל צריך להגיד את המשימה. המשימה היא מהפכה. המשימה היא החלוט האלוהית מלמעלה למעלה. שהחוכמה הפועלת, החוכמה היוצרת, תייצר אותה. זאת המשימה. עכשיו, אתה צודק. תהליך ארוך. יום הקושיות, ולא תמיד אני פתוח, ויש לי מנסורים בדרך, ואני כמעט התייעצתי, כי נפלתי, קמתי. זה לא סוד לנו. לפחות אני יודע מה המשימה. חבר'ה, תקשיבו לדברים הנאמרים, זה באמת דברים חשובים, דברים אמיתיים. אמרנו שחוכמת החול, החול מצייר את חוכמת התורה. עוד פעם, חוכמת החול? מציירת את חוכמת התורה. חוכמת החול היא מציירת את החוכמה שיצרה את החוכמה המציירת, כן. חוכמת יותר מתוסבכת מה שאמרנו. אפשר להגיד שהיא מציירת קודש לפי זה. כאילו המציאות פה מציירת קודש. המציאות לא יכולה לצייר קודש. לא, היא משקפת את מה ש... לא, המציאות מציירת קודש. המציאות לא יכולה לצייר קודש. הקודש מצייר את החול, לא החול יכול לצייר את החול. החול אין שום מושג לחול. החול יחסים לדיון פילוסופי עמוק מאוד. החול לא יכול, אין לו שום מגע בחול. הקודש מבחינתו זה שפה אחרת לגמרי. אין לו שום מושג בקודש. הקודש, בגלל שהוא מקור החול, הוא יודע לייחס את מול החול. ולבנות את החול, ולרומם את החול. החול אין לו שום מושג ביחס לחול. החול, בלשון הרב במאמריה, החול מת ביחס לחול. מי שיודע את הקודש, הוא יודע את כל החול. לא אמרתי לי. אם זה הכלל, זה החול זה רק הפרטים שלו. הפוך בה והפוך בה, זה כולה בה, זה לא ש... בואו נאמר ככה, אם אתה תגיד לי ככה. תשמע, אני למדתי רפואה מתוך מסכת מידה. בואו להם לניתוח. לא אני, לא אני. אוי ואבוי אם פה אני אבוא לך לניתוח אם למדת רפואה מתוך מסכת מידה. אז לא. לומדים רפואה בפקולטה לרפואה. אלא מה? בתורה אתה תמצא את העקרונות, אני לא יודע אם את העקרונות הרפואיים, אבל את העקרונות הרוחניים הרפואיים. בסדר, זה הפוך בה, הפוך בה, זה כולה בה. הצד הכולי נמצא בתורה, אבל לא הצד של הפרטים, לא הפרטים. ובחוכמות החול אנחנו עסוקים בפרטים. לכן חבר'ה, זה נקודה חשובה, לכן החול אין לו שום השגה בקודם. שום השגה בקודם, כלום. אפס השגה. הקודש, יש לו השגה גדולה בחול. כי הוא זה שחולל את החול. למה אתם מתפלאים על המשפט הזה? לא, אני רוצה להבין את ההתפלאות. לפי זה אם הזימן תורה. לא, אבל אל תנסה לי שתסבור לי למה אתם מתפלאים. למה אתם מתפלאים? אז לפי זה, הזימן תורה, אין עולם. מה זה לפי זה? למה אתה יצא לגנן? כמו סוף חכמנו. והערב היום בוקר יום השישי. השישי היה הגיעה. נכון? תעלה הקדוש ברוך הוא כל מעשה בראשית עד השישי בסיוון. שאם העם ישראל לא מקבל תורה, מחזיר אותו לעבודתו בבור, זה לא עונג, אלא פשוט אין מה שמקיים את העולם. העולם עצמו לא יכול להגיע בסוף ל... איך קוראים לכבודו? אוריאל. אוריאל. אין שיעור? נאמן. יופי, שאלה. זה לא חייב לדעת, אני רק שאלה בהמלצה. לנציב יש הקדמות לחומשים. נכון? איך הוא קורא לחומש בראשית? ספר הישר. אני מדלג, אני יודע למה זה. איך הוא קורא לחומש ויקרא? רטואנים. איך? רטואנים. איך הוא קורא במדבר? חומש הפקודים. ולדברים? משנה תורה. איך הוא קורא לשמות? שני. איך? החומש השני. תגיד לי, מה? שבא שרה בגלל דיבור על זה. מצוין. תגיד לי, לא היה מתאים לקרוא לספר הגאולה, ספר השראת השכינה, ספר יציאת מצרים, איך עושים את השמות? מה זה החומש השני? אם בראשית הוא החומש הראשון, אז תגיד ככה נציג.
בראשית החומש הראשון, שמות החומש השני, ויקרא החומש השלישי וכו'. למה דווקא ספר שמות נקרא החומש השני? אומר הנציב בהקדמה, אומר הנציב ש... שבעצם רק כשהופיע ספר שמות, קרי יציאת מצרים, מעמד הר סיני, בניין המשכן והשראת השכינה, רק אז נגמרה בריאת העולם. הוא שני לבריאת העולם. ענית, שאלה, מה נעשה? אז האם יש עולם בלי תורה? לא. למדתי אתמול אחר אצלנו בישיבה, אחר את הפיתורה לחמתי אתמול. חבר'ה, אדם שלומד תורה זה כמו רופא בחדר ניתוח, שהוא עוסק עכשיו בניתוח על המילימטר שתלויים בו חיים ומוות. כשהוא עכשיו נמצא בהרדמה כללית, בניתוח של מילימטרים שתלויים בהם חיים ומוות, יש שם אמינה שהוא ישיח את דעתו במשהו? יש שם אמינה? לא! כל החיים בתלויים עכשיו לך. כשאדם לומד תורה עכשיו כל העולם תלוי בו. הוא בכלל רופא פרדה ניתוח. חבר'ה, זה לא קורה פרדה. זה אמת. זה אמת. אז אם עכשיו אני החלטתי שאני לומד, אז כל העולם עכשיו תלוי פה. אז אין הסחת הדעת. עכשיו אני מורכז לגמרי פה. אני עכשיו רופא בחדר ניתוח של העולם. וזה מה שמקיים את העולם, הוא חושב שלא משחריב אותו. אני חושב שאצלנו, בחילה שאני מדבר ככה, הציבור הנקרא כיפה סרוגה, יש לנו בעיה רצינית מאוד עם המשפט שעכשיו אמרתי. כמה אנשים שלומדים אפילו תורה מבינים את זה. כשאתה לומד תורה, אתה מקיים את העולם, אתה בחדר ניתוח, אתה בחדר הניתוח של העולם. כשהבניין הוא חורבן, העולם תלוי עכשיו בך, בהתמדה שלך, בהעמקה שלך, בריכוז שלך, בכל מה שאתה בפנים לגמרי. איך אדם יכול, אני לא מצליח להבין, איך אדם יכול לשבת בבית מדרש והראש לא כמו ממטירה, כל מה שזה הוא מסתכל. מישהו מפיל כיסא, נפל נפלה איזה קוד, איך אתם, איך אתם רואים? מזל טוב. אתה רופא בחדר ניתוח! נופל לתום, אתה לא שם לב, אתה עכשיו בניתוח. אני חושב שבציבור שלנו יש הרבה מה להסתכל בנקודה. זה נפקא מינות להמון דברים, נפקא מינות להבין מה זה לומדי תורה מעם ישראל. כמה חשוב שיהיו לומדי תורה בעם ישראל, כמה חשוב שהציבור העובד יממן את לומדי התורה בעם ישראל, כי הם מקיימים אותו ואת העולם. אנחנו לא מבינים את זה. בציבור החרדי הרבה יותר ברור להם מה שאנחנו אמרנו. הם גדלים על זה מאפס. לא כולם, זה לא כזה שחור לבן כמו שאני מציג את זה. אבל אנחנו צריכים תיקון בזה, רבותיי, זה צריך להיות ברור. זאת החוכמה שמייצרת את העולם. זה הרני מזמן את פי. זה דיבור של קודש. זה הדיבור המצווה שדיברנו עליו בהתחלה של הרמב״ם. זה דיבור קודש של הרני מזמן את פי של רוב שמר מהעולם. זה הדיבור הזה. שהוא בעצם עריכת שפתיים של התלמוד של הדיבור האלוהי. שהוא בעצם שמיעת האוזן שאני כלי שומע לקבל את קודש. אז זה בכלל לא מתחיל ממנו. זה מתחיל מהשם שחל עליו. אני ממש התלבטתי להגיע אליו. כי הייתי תרוץ קצת ואמרתי לי, תמר, אני יכול להגיע רק ברבע לאחת עשרה. אז א' יש ארבעה שחיכו לי. ב' אני לא מבין למה. ג', אבל אם כבר חיכיתם ונפגשנו, זה מאוד חשוב מה שדיברנו פה. אני אומר, לא? ממש חשוב. זה יסודי, חבר'ה, אנחנו נוגעים פה בנקודה יסודית, לא. הרב, אבל בלימוד תורה, אבל זה לא מורגש. זה לא מת, אבל לא מרגיש. אז עובדים, יאללה, אז לעבוד. זה חייב להגיע איזשהו שלב של בחור בישיבה שהוא נמצא במקום הזה. שהתורה מחוללת אותו, היא מחוללת המציאות, והוא כשתי הסיפור של המציאות, יש עליו אחריות. אני התחלתי הרבה לדבר על הרבי אישה קצת, אבל אם אני רוצים להמשיך על הסדר, אז בסדר. אבל זה הרבי אישה קצת, מה שאתה אומר. הרב, שמעתי על הרבי אישה סיפור שבשולחן שבת שלו הוא לא כל כך היה שם אומר דברי תורה. עצם הדיבור של בני הבית שכל אחד היה סופר מה עובר עליו ומה זה, זה מבחינתו היה... גם כאן יש דיבור של...
שכן, כמו רוב ורבו הרב צוקרמן, ש... אבל סיבת את הפעם, אנחנו רצינו כזוג צעיר להקים יישוב. וכדי להביא משפחות הקליטה, שישוב היה קטן, אז עשינו שבתות עיון עם רב אוריה. ואני הייתי אז עורך צעיר מאוד, והרגנתי את זה, שבתות האלה. והניגון הייתה שהרבנים האורחים אוכלים אצלנו כזוג צעיר בליל שבת. אחד הרבנים האורחים היה הרב צוקרמן. ובסוף הסעודה בערב אני מבקש עם הרב שיגיד אותו רב, אולי מוכן לביא אותו? אז בגלל ידעות, מבחינה מצוות הרבי שגם נעשה. אבל אני לא אומר לו להגיד את התורה הזאת, אני לא אומר. רק אומר שזה לא יהיה, זה משהו מעולה. זה כמו יושבים חבר'ה עולמים, ואחר כך אומרים, כדי שלא יעשו את המתים, תגיד את זה בו. כן, תוך הדרך. עושה בדיחה מהשמחה. טוב, אז היום אולי קצת איזה סיכמנו, יותר העמקנו את סוגיית היחס בין הדיבור לשמיעה, שבעצם זה שני צדדים של אותו דבר. טוב, אז הגענו ל-19 נראה לי פחות או יותר, אז פעם הבאה נמשיך ב-19. המטרה שלי בלימוד, היום אנחנו נפגשים פעם בשבוע. הייתי רוצה ללמוד עובדים, בישובי אצלנו אנחנו לומדים ממש על הסדר, אני מתכוון לשמוע את כל משפט, לאט לאט וכולי. פה בגלל שפעם בשבוע, אנחנו נתחיל לסדר פה הכל משפט, אנחנו לא נתנים. אני כן אעשה לבדות עקרונות, את העקרונות שלנו. זה בסדר שאתה, זה נראה לי יותר נכון בסיטואציה, אנחנו נכון. טוב, יישר כוח. הדף של השיעור השני על הבימה. השיעור שני, יאללה, בלי הפסקה, כי... השיעור שני זה גם... רק לשמור על הדפים האלה. איפה הדפים האחרים? כן, לשמור את השיעור, אני כל פעם מצלם, יאללה. אני חושב שאני חושב. כן, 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 תמשיך לעכשיו, שלא רואה את זה. זה רגע. איפה ברגעות? אחי, יש לי פה חוסר.